יש איזשהו עניין, אני ממליץ לכולם לשמוע את הסרטון מההתחלה עד הסוף. זה ייתן לכם כמה דברים יקרים מאוד לחיים. אמרתי את זה בכמה אופנים, אנשים ממש נהנו וזה חיזק הרבה. כדאי לשמוע עד הסוף ולהפיץ את זה. בעצם העניין שלנו פרוס על כל סוף חומש בראשית וגם על עניין של תחילת חומש שמות. מה מסופר שם בעצם? מפרשת וישב מסופר על יוסף הצדיק, שהוא היה בגיל 17, יצא לאחים שלו ונמכר לעבד. לא סתם לעבד, לשר הטבחים במצרים. מקום ממש מושפל, עברי, היה נמצא שם במצרים, ובהמשך הפרשיות אנחנו רואים שהוא הגיע לדרגה שבחיים לא חשבו עליה. מה הוא נהיה? משנה למלך מצרים. אי אפשר להבין. עד שאפילו ראינו בפרשת ויגש, כתוב אמר להם יוסף לאחים שלו, שהוא התוודע לאחים שלו, מה אמר להם? אני יוסף העוד אבי חי, אומר הפסוק, ולא יחלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. מה? יוסף, נהיית המלך, הם עד עכשיו הרי מדברים איתו פעם אחר פעם, אף אחד לא גילה את זה. כי זה לא יאומן. למה זה לא יאומן? מכמה וכמה סיבות. יוסף הצדיק, הוא היה כמו שאמרנו נער צעיר, בן 17, שהוא נמכר ושהוא עמד לפני פרעה, אומר כתוב, ויוסף בן 30 שנה בעומדו לפני פרעה. אז סך הכל בן 30. בן 30 יהיה מלך מצרים. איך זה הגיוני? מי בכזה מצב, בכזאת דרגה מצרים, והייתה מעצמה גדולה. לא הגיוני בגיל הזה להיות מלך מצרים. דבר שני, כמו שאנחנו רואים ששר המשקים מה אמר לפרעה, אמר לו לפני שהוא אמר לו שיוסף פותר חלומות, הוא אמר לו, ושם איתנו נער עברי עבד. טובתן של רשעים היא רעה. למה? הוא אמר לו, תקשיב, הוא גם נער, גם עברי, גם עבד. 3 דברים שבעצם לא יכולים להתקדם אותו במצרים. היו בנימוסים, בחוקים של מצרים, חוקים שבעצם פוסלים גם נער, גם עברי, גם עבד, שהוא לא יכול להתקדם. אז בעצם יוסף היה ב3 הקטגוריות האלה, גם נער, גם עברי, גם עבד, ואף על פי כן, מה קרה כמה זמן אחרי? ממש דקות מספר אחרי העניין, משנה למלך פרעה. לא רק שהוא יצא מבית האסורים ונהיה חשוב, משנה ברמה שלא נתפסת. מה קורה פה בעצם? כנגד כל הסיכויים, איך זה קרה? מי שיסתכל, יש עוד שאלה עצומה על זה. יוסף הצדיק שאומרים לו שפרעה רוצה שיפתרו לו את החלום, מה בן אדם אחר היה עושה? הרי הוא נמצא בבית האסורים, שמה ראינו? את שר המשקים ושר האופים. פשוט פרעה היה לו יום הולדת, הוציא את שתיהם, אחד החליט לתלות, אחד החליט להחזיר אותו לעבודה. דיינו, אין פה דין, הוא יכל לקחת את יוסף, להוציא אותו לתלייה. כמו שהוא הוציא אותו לפתור את החלום, יכל להוציא אותו לתלייה באותו רגע. אומרים לי יוסף, תשמע, פרעה קורא לך, רוצים שיפתור את החלום. יוסף היה צריך לחשוב לעצמו, יש פה איזושהי הזדמנות מבורא עולם. נס, פרעה קורא לי מבית האסורים, לאיזה אחד נער עברי עבד, שיפתור לו את החלום, היה צריך לנצל את זה. היה צריך להגיד לו, תקשיב, יש לי פתרון רציני, אבל קודם כל תדע לך, אני נמצא בבית האסורים, על לא עוול בכפיי, לא עשיתי כלום, סתם הכניסו אותי. יוסף לא אומר לו כלום, מה יוסף אומר לו? בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. מה זה בלעדיי? אומרים מפרשים, אחד מהפירושים, בלעדיי פירושו, חוץ ממני, יש עוד הרבה שיודעים לפתור, אל תדאג, זה לא רק אני. דבר שני, גם מה שאני אפתור לך, אלוהים יענה את שלום פרעה. תדע לך שזה לא אני, זה הכל מהקדוש ברוך הוא. ועם מי הוא מדבר? עם פרעה כופר בקדוש ברוך הוא. מי השם אשר ישמע בקולו? כופר. והוא אומר לו, אלוהים יענה את שלום פרעה, מכניס לו כמו חץ בעין. מה קורה ליוסף? איפה מידת ההשתדלות? לפחות תגיד לו, לפחות תדבר ברמה שלו. לא מבקש כלום מפרעה, ועוד כביכול אומר לו דברים שעלולים אפילו להכעיס אותו. העיקר שזה אמונה. מה קורה ליוסף? יוסף היה חכם מאוד, ניהל את כל מצרים ביד רמה. מה קורה פה? אלא תדעו לכם, זה היה תשובת משקל על מה שקרה פרשה לפני כן. פרשת וישב, סוף הפרשה לפני פרשת מקץ, שם כתוב שיוסף אמר לשר המשקים, אמר לו, אתה עתיד לחזור להיות ליד פרעה, עובד עם פרעה. אבל אם זכרתני איתך והזכרתני לפני פרעה, אמר לו פעמיים, מומחים חכמים על זה, הוסיף לו 2. הקדוש ברוך הוא הוסיף לו 2 בבית האסורים, על זה שהוא אמר את פעמיים את העניין הזה. שואלים מפרשים, לכאורה זה השתדלות, רוצה לצאת מבית האסורים, אמר לו סך הכל, תזכיר אותי לפני פרעה, לא עשיתי כלום. מה הבעיה בזה? אז יש פה 2 דעות, יש כמה הסברים במפרשים, יש 2 דעות שבעצם נפוצות הכי הרבה במפרשים. הדעה הראשונה היא על זה שיוסף אומנם היה צריך להשתדל, אבל הוא השתדל יתר על המידה, הוא אמר כפל, זכרתני והזכרתני.
הוא היה צריך רק פעם אחת להגיד, אם זכרתני תאמר אותי לפני פרעה. למה זכרתני, הזכרתני? אתה רואה, אתה השתדלת יתר על המידה, הסרת את האמונה שלך בקדוש ברוך הוא כמו שצריך, על זה הוא נענש יוסף בדרגתו. יש עוד הסבר שהסבירו, שבעצם יוסף יש לנו בדרך האמונה, יש את שביל ההשתדלות ושביל הביטחון. עכשיו, כל אדם פשוט צריך לחבר את שתיהם ביחד, לדעת אבל שזה שתי שבילים נפרדים. יש את ההשתדלות ויש את הביטחון ואמונה. מה הכוונה? אתה עושה את ההשתדלות כדי לקבל את מה שאתה רוצה, אבל אתה צריך לדעת שהתוצאה שמגיעה היא נטו באמונה וביטחון מהשם יתברך. רק מהשם יתברך, לא בלי קשר בכלל להשתדלות שעשית. ההשתדלות זה בנפרד. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם ישתדל, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אדם צריך לקיים את עצמו, צריך לעשות דברים, אבל מה שמגיע בתכלס לאדם זה נטו מבורא עולם. דהיינו ההשתדלות והביטחון זה שתי שבילים שונים, אדם צריך למזג את שניהם. אבל לדעת שמה שמגיע לו בתכלס זה רק מהביטחון ולא קשור להשתדלות. אצל יוסף הצדיק בדרגתו הוא היה ברמת אמונה מאוד מאוד גבוהה, אפילו על השביל של ההשתדלות הוא היה צריך לוותר. הוא היה צריך לשים מבטחו בהשם יתברך נטו, בלי השתדלות. זה אחד מהדעות. אבל יוסף הצדיק, כביכול היה לו פה איזושהי נפילה קטנה בעניין הזה של הדבר הזה של זכרתני והזכרתני, ועל זה בעצם הוא נענש עוד שנתיים. אומר יוסף לעצמו, אני עושה תשובת המשקל, ושאני עכשיו נמצא לפני פרעה, אני בעצם מבטח רק בהשם יתברך. נגמר ההשתדלות, רק השם יתברך. לכן הוא אומר לפרעה, בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. פרעה היה בהלם. יוסף, עכשיו זה בבית האסורים. עכשיו גילחו אותו, הוא היה כולו בבית האסורים, כמו זה בית האסורים של פעם. כן, ברמינון כמו החטופים להבדיל, זה עוד קטן לעומתם. שם יכולים בשנייה להוציא אותם להורג בלי דין ומשפט. זה מדינה מעצמה גדולה, זה לא תגידו איזשהו ארגון קטן. מדינת מצרים, אתה נמצא לפני פרעה מלך מצרים, יש לך הזדמנות. רק ביטחון בהשם יתברך. זה תשובת המשקל למה שהוא עשה בעצם לפני כן. בפרשת סוף פרשת וישב, החליט אני כרגע הולך רק על ביטחון. ומה קרה לו מזה? מה קרה לו מזה? כמה דקות אחר מכן, לא רק שהוא ניצל מבית האסורים, הפך להיות משנה למלך מצרים, שולט על כל מצרים. זה דרגת האמונה שאתה ליוסף, וזה מה שאדם מקבל מאמונה. אדם צריך לדעת, לפעמים מגיע לו דברים שלכאורה נראים לו לא פשוטים, אבל דע לך שלולא הדברים הללו, אם יש לבן ביטחון אמיתי, מהדברים הקשים הללו הוא יקבל דברים יותר גדולים. מאיפה בעצם יוסף התחיל את כל זה? מי שיסתכל, יוסף הצדיק, היה לו בעצם את הניסיון של אשת פוטיפר, אותה זניחה רשעה שניסתה להכשיל אותו במשך הרבה מאוד זמן. מנסה כל פעם, הרי הוא היה בן 17 שהגיע למצרים, כמו שכתוב, יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחד בצאן, ובן 30 שנה בעומדו לפני פרעה. חשבון קצר, 13 שנים. מדובר פה 13 שנים במצרים, שאותה זניחה רשעית מנסה להכשיל אותו. ולא רק זה, גם בבית האסורים היא הייתה באה אליו, מנסה להכשיל אותו. אומרים חכמים, אמרה לו, אתם יודעים מה אמרה לו? אמרה לו, לשכב אצלה להיות אימא. מה הכוונה? רק תשכב לידי, לא צריך את העבירה. יוסף הצדיק היה לו הרבה תצדק לנסות לעשות פלפולים, הוא היה הרי לפני מתן תורה. יכל לעשות הרבה פלפולים, איזה איסור זה מדובר, משהו חד פעמי, לעשות פיקוח נפש וכולי, לא ניכנס לכל מיני רעיונות. יוסף הצדיק עומד בניסיון בארץ נכר, ארץ מצרים, אין שם יהודים, אין מצלמות, אין אנשים, אין פרסומים להגיע עד ההורים שלו, הוא בכלל לא יודע בכלל איפה הם נמצאים, נמצא באזור עוין, אז יש לו לכאורה פה עניין, תעשה את העבירה כביכול, אפילו רק לשכב לידה, בלי העבירה כביכול, ותנצל. יוסף הצדיק אומר לעצמו, לא, אני עומד בניסיון הזה, אפילו לא לשכב רק לידה, ועומד בניסיון בכל התוקף במשך שנים, גם בבית האסורים היא הייתה מחליפה בגדים, אומר המדרש, כל פעם כדי להתנאות בפניו, ומציעה לו סכום של כסף גדול, ואומרת לו שתוציא אותו בבית האסורים. יוסף הצדיק עומד בדבר הזה, ורק בזכות זה שהוא עמד, הוא הגיע למצב הזה שיכול לפתור, כי אם הוא לא היה בבית האסורים פותר לשר המשקים ושאר הרופאים, איך הוא היה יודע שפרעה שהוא בכלל פותר חלומות, בזכות זה שהוא בעצם נשאר בבית האסורים, והוא פתר לשר המשקים ושר הרופאים, הוא הגיע לפתור לפרעה, ובזכות זה נהיה משנה למלך פרעה ממלך מצרים. מה אנחנו רואים פה בעצם? שיוסף הרוויח מכל זה, אבל תדעו לכם, יש פה עוד נקודה שלא שמים לב אליה, נקודה עצומה. לא רק יוסף הרוויח מזה. אתם יודעים מי הרוויח מכל זה? קודם כל העולם הרוויח מכל זה. הרי אתם יודעים שהיה 7 שני צבא, ואחר מכן צריך להיות 7 שני רעב.
מה קורה פה בעצם? איך העולם בכלל יכול להתקיים? 7 שני רעב? אתם יודעים, העולם תוך כמה ימים ברעב, כולם מתים. הרי כתוב שהיא תשכח השרה, ככה כתוב. למה בלעו אותם הפרות ולא נודע כי באו אל קרבנה? אומר יוסף, זה בעצם שישכח השרה שהיה. זה היה רעב כל כך קשה שהשרה היה אמור להישכח. במילים אחרות, רעב אמיתי. איך העולם מתקיים? לולא יוסף העולם היה אמור למות. דרך אגב, זה אחד מהתירוצים על זה שפרעה הביא את יוסף לפתור לו את החלום. מה יוסף אומר לו? ועתה יראה פרעה איש נבון וחכם וישיתהו על ארץ מצרים. בעצם מביא לו עצה איך להתנהל עם הפתרון של החלום. לכאורה זה לא מובן. פרעה אמר לו תפתור לי את החלום, מה אתה מביא לי עצות? אמרתי לך תפתור, מה אתה אומר לי איך להתנהל עם הפתרון? אלא בעצם זה חלק מהפתרון. מה הכוונה? אם הוא היה רק אומר לו 7 שני שבה, אחר כך וגדול, שבה רציני, ואחר כך רעב שישכח השבה, אז פרעה היה אומר לו זה לא הגיוני. למה? כי האלוקים שלך, אתה אומר זה הרי הקדוש ברוך הוא מביא את כל זה. למה שהוא יביא 7 שני שבה אם אחר כך הוא נשכח? זה סתם בל תשחית. דבר שני, איך נעשה עם 7 שני רעב? 7 שני רעב אמיתי, העולם ימות, יתחרב. מה, אז למה הוא מראה לי כזה חלום אם העולם עתיד להיחרב? על זה אומר לו יוסף, אתה יודע למה הוא מביא שבה כזה גדול? כדי שיוכלו העולם להתקיים על ידי השני שבה בשני הרעב. על ידי שיאגרו לשני הרעב מהשני השבה. בעצם על ידי מה שיוסף רצה, שהוא צבר משני השבה, הוא יחיה את העולם. כמו שאנחנו רואים, כולם ירדו. יוסף היה משביר לכל אוכל. לולא יוסף העולם היה צריך להיחרב. לולא בעצם שיוסף עלה להיות משנה למלך מצרים, העולם היה אמור להיחרב. ולא רק העולם, גם השבטים ויעקב אבינו, כמו שראינו שיעקב אבינו בהתחלה לא רצה לשלוח את בנימין, אמר להם יהודה תמתינו עד שיהיה רעב בבית. באמת זה מה שקרה. והיה כבד הרעב עד שכבר יעקב הבין שאם נשארים פה כולם מתים ברעב. אז הוא אמר להם, אוקיי, תיקחו את בנימין וכולי, כמו שמביא שם רש"י הקדוש, ובפסוקים שיראה שם. בעצם הרעב היה אמור חס וחלילה להרוג את כל השבטים, את יעקב אבינו ואת כולם, כי בעצם לא היה אוכל. הכל בזכות יוסף, יוסף בעצם הוא יחיה את כולם, את כל העולם וגם את השבטים. בעצם מהעמידה בניסיון שהוא נכנס לבית האסורים, הוא נהיה רק משנה לפרעה מלך מצרים, מזה כולם התקיימו. ולא רק זה, אתם יודעים, יש דבר שלא יודעים הרבה אנשים. 200 שנה, מעל 200 שנה אחרי זה, מה קרה? קריאת ים סוף. אומר הפסוק, הים רעב וינוס, פסוק בתהילים. מה זה הים רעב וינוס? היה צריך להגיד הים רעב ונקרא. הים נקרא לשתיים בקריאת ים סוף. מה זה וינוס? אומרים חכמים, וינוס, נס מפני נס. מה זה מפני נס? מפני ארונו של יוסף. שהוא ראה את ארונו של יוסף מגיע, הים ברח. למה? כי יוסף נס מאותה רשעית. יוסף יכל, שהוא היה לו את הניסיון, הוא לא יכול לנוס, היה הולך. החליט שהוא נס, בשביל לא ליפול בניסיון, כמו שאומרים חכמים, שהוא כבר היה על סף חס וחלילה יכל ליפול, ברח ממנה, וינוס ויצא החוצה. על זה נאמר, נס מפני נס. אתה נסת, גם הים נס. ואומר המדרש, לא נקרא הים אלא בשביל יוסף. מי שיסתכל במדרש. דהיינו במילים אחרות, הים מחס וחלילה יכל לא להיקרא. אפילו שהיו את משה רבנו ואת עם ישראל בצד אחד, הים לא רצה להיקרא. מה אלה עובדי עבודה זרה? היה ביניהם עובדי עבודה זרה בעם ישראל. ומה אלה עובדי עבודה זרה? למה שאני אקרא? אבל הוא נס מפני ארונו של יוסף. זה גם הסיבה שמשה רבנו, כולם היו עסוקים בביזת מצרים, אבל הוא הלך להתעסק בארונו של יוסף. למה? כי יוסף אמר להם, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזיתיכם. אומרים המפרשים מה זה ועליתם? על ידי שתעלו את העצמות, ככה יפקוד אתכם השם. למה הים לא ירצה להיבקע? רק כשהוא יראה את הארונו של יוסף, את העצמות של יוסף, אז הוא ייבקע. במילים אחרות, יוסף הצדיק השפיע על ידי אותו מעשה, שזה נראה לכאורה ניסיון יחיד שלו, שאף אחד לא יודע. מי ידע את זה? אם זה לא היה כתוב בתורה, אף אחד לא היה יודע את זה גם. אותו עמידה בניסיון, קראה לעם ישראל את הים אחרי מעל 200 שנה. קראה לעם ישראל את הים, הצילה את בני ישראל ממצרים. אדם צריך לדעת, יש לך ניסיון שאתה עומד בו, אל תחשוב שאתה חס וחלילה תפסיד. לא רק שאתה תרוויח בעזרת השם יתברך, שבעצם אתה לא עושה את העבירה ויהיה לך רק דברים טובים. הרבה פעמים רואים את זה אפילו בעולם הזה, ובוודאי לעולם הבא. בעזרת השם יתברך זה גם משפיע לפעמים לדורות. 150 שנה קדימה, כמו שראינו, מעל 200 שנה קדימה, יכול להשפיע מעשה קטן שאתה עושה עכשיו.
לך ולזרעך ולזרע זרעך עד עולם ולכלל עם ישראל. חיל אדם רואה שמגיע לו איזה כל דבר, כל ניסיון, לא משנה באיזה דברים. ניסיון תעמוד ואל תחשוב רק על עצמך. אתה עומד לא רק בשביל עצמך, בשביל כלל עם ישראל, שיהיו גם לדורות הבאים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם יתברך לדעת באמונה שלמה, שכל מה שאנחנו נעשה הכל לטובה, וכל הדברים שנראים כביכול קצת קשים, יעשה דברים רק טובים, ונזכה בעזרת השם שלא נצטרך, שלא תביא לנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. אבל אם מישהו כבר יש לו ניסיון, שיזכה לעמוד בו בעזרת השם יתברך. שיהיה לכולם המשך ומעניין ובשורות טובות לכל עם ישראל. להפיץ את הסרטון הזה חשוב מאוד, מסרים מאוד מאוד חשובים. המשך ונפלא. Thank you.